מה את חווה עכשיו? יש לך מחשבה? אל תזוזי, תגידי כן או לא. לא. ומה את חשה? כתחושה. שקט? כן. זה כלום? כן. זה נעים או לא נעים, השקט הזה? כן. תראי אם אתה מופיע לך מחשבה. מופיעה? כן. איפה היא מופיעה? בתוך השקט או מחוץ לשקט? מחוץ. אוקיי. והשקט מושפע מהמחשבה? לפעמים. לא, מה החוויה שלך עכשיו? כן. התשומת לב זזה או שהשקט מושפע? החוויה. התחושה. תשומת לב זזה. אוקיי. אז השקט מושפע? כרגע. לא. מה רצית לשאול? את זה. ככל שמאפשרים לזה, זה נפתח. אין סוף. רק יש לאפשר. או לנקות, להסיר.